זה בכלל היה שיגעון, אבל שנייה, בואו רגע נפתח את הנושא המדובר החם היום. מה שלומך? מה שלום הפה, הקיבה, הבטן, את אחרי ההיסטוריה חזרה על עצמה שוב, בורקס 2, תן לנו איזה אחת, בדיוק. מה המצב? זה היה ברור שזה יקרה שוב. טוב, הנה איך שמחתי. כן? שאני צלתי או שזה קרה? לראות אותך סובלת, ואני שמחתי מזה. איזה בן אדם אני. ישר חושב על אווירליות. אז אני אתן לכם את הסיטואציה. הראשונה הייתה, אתם יודעים אותה, כיכר ציון בירושלים, תוכנית לערוץ 24, שזה בעצם אין תוכנית, זה כמו סיינפלד. זה פשוט שמים אותי בהסעה, ושמים אותי, זורקים אותי בכיכר ציון, היא מאפרת שמחפשת כיסא להושיב אותי, איכשהו לאפר אותי, ואז אני נעמדת עם מיקרופון ב-10 בבוקר, ככה, ומחכה שמישהו יבוא. עכשיו, לפעמים אף אחד לא בא, אז אני גם ראיין את העוזרי הפקה וזה וזה, או שאני שואגת עליהם, תביאו לי מישהו. אז הוא אומר, יש פה איזה מישהו שהוא לא מדבר עברית, תביא אותו, נו, זה כזה. באמת הכל בנוי על כלום וכלום. ומהכלום הזה, ברור, מהכלום הזה יוצאים הדברים הכי טובים. עכשיו, מי שמכיר אותי טוב, אני 1.77 מטר. כן, את גבוהה. 72 קילו, ויש לי תשוקה לאוכל. זאת אומרת, כשאני רעבה, אני טריפוליטאית, אין מה לעשות. טריפוליטאיות, הם מדמיינים אותם כסוסות גאות ואצילות, וכשהן רעבות, הן רעבות. כן. תקשיב, אני שנים שאני מחיה עם בחור, לא מהעדה שלי, שהוא עדין. וכשאני אומרת לו שאני רעבה, אז זה אומר שבא לי לאכול עכשיו דג חריף עם חתיכת חלה ופלפל חריף, ולאכול טוב, ועד מבלית המוח, לא דיאטה, לא כלום, לא מעניין אותי. ברגע הוא שם בירושלים, פשוט הייתי רעבה, אמרתי, אוקיי, אני מנצץ עכשיו את ההזדמנות, שיש פה זמר שהולך לשיר פריד על אטרש, שכל שיר שלו זה 6 דקות. הוא שר, וזה, ואני לידו ואומרת, אוקיי, אני עכשיו אוכלת, מתענגת על הספיטה הזאת, ופשוט פירור, אתם יודעים, הרי לא צריך יותר מזה. כן, כן. פירור נתקע לי פה. קשה כזה, וואי. זהו, וכל השאר היסטוריה, מה שנקרא. גם באותה תקופה יש לך עוד סרטון, שזה נקרא ביוטיוב 2 דקות הכי מצחיקות בטלוויזיה הישראלית, שפשוט אנשים, קודם כל את אומרת מצד הגאווה, ואז איזה מישהי כזה, איכס, פיכס, ואז את כזה, מה איכס, כאילו, זה היה לפני 20 שנה, ואז היית דורכת עליה, והבוהן, האגודל, אז זה... זה, הרי זה היה 4 שעות כל שידור. אז השידור היה מתחיל אלגנטי. הוא היה מסתיים ממש לאט. לאט לאט, היית רואה את ההידרדרות. בכלל, בתחילה, תחילת השידור אני מאופרת עם פן, לאט לאט כל השיער שלי נראה כבר דביק, בשעה השלישית, זה 4 שעות, בשעה השלישית, אני כבר עם קליפס, בשעה הרביעית, אני גם עם עיגולי זיעה, וכלום כבר לא מעניין אותי, רק פשוט ללכת הביתה. זה יום שישי, גם לי בא הביתה ללכת לישון. אז פשוט אני אומרת לעצמי, מי רואה את התוכנית הזאת בכלל? ואז אני מתחילה לדבר, איפה את? כן, צא לי מעבריד, צא לי מעבריד. היו שמות של, היו שם אנשים קבועים שהגיעו. מי הגיע? כל האצולה הירושלמית, זילפה, שמילפה, כל מיני כאלה שהם היו רואים את התוכנית הזאת, והם היו, הייתי אומרת להם גם, תבואו, תבואו. יום אחד אמרתי להם, תביאו לי לאכול, איך קוראים למאכל הירושלמי הזה? נו, הכופתאות האלה. מישהו, איפה קוברי? צריך פה את קוברי, היא הירושלמית פה. תכף תזכרו. בקיצור, הייתי בטוחה שאני, מי יביא לי? הם הגיעו עם סירים. והייתי חייבת איתו מכולם. עינת, אל תזה, את לא תעליבי אותי עכשיו, את לא תעליבי. כן, יו, אלה, אז הייתה אחת באמת סילפה, שהיה לה נוהג לבוא פשוט כל פעם, ולדבר לי באוזן השמאלית, והייתי אומרת, מה היא אמרה? היא הייתה מדברת איתי, עד שיום אחד, החלטתי שאני משדכת לה מישהו, שם יש קטע שאני אומרת לה, נו, תני לו נשיקה, באמת. אבל פה מדובר על השעה הרביעית, שאני כבר שבועה. ואז היו 2 ילדים שביקשו לברך מהשעה הראשונה. וכל פעם אמרתי להם, אתם רוצים לברך? אנחנו רוצים לברך, רוצים לברך. בסוף היה לי זמן כבר, אז אני אומרת להם, בואו, בואו תברכו. מה אתם רוצים להגיד? למי אתם רוצים לברך? אז הוא אומר לי, אני אומרת לו, אותם, למי רצית לברך? לאבא שלנו, לניסי, זהו, יופי, אמרתם. הנה, העצבים חוזרים לי עכשיו. זה כל כך מצחיק, זה בדיוק כזה, הילד כזה. זהו, הילד. אבא. ועשו לה בזה, אגב, המון המון חיקויים, כל מיני סטנדאפיסטים, יש את זה, זה ז'אנר כזה, של אלה שעושים את הילדים של ניסים ואת החנק של הבורקה. זה כאילו, יש כזה עולם של כאילו באמת, הקומדיה הכי מצחיקה זה בסוף מה שקורה ברחוב, מה שקורה בין האנשים, הרבה. כאילו אי אפשר לכתוב את זה. אני חולה על זה. אי אפשר לכתוב את זה. אין, זה החיים. יש משהו, אני מטורפת על הדבר הזה, ששום דבר לא מבוים. תראה, אני סוסה פראית, אני עכשיו בבימה עושה חזרות,
אז אני אובר, כאילו, צריך להגיע לחזרה ב-10, אני מגיעה ב-5 לי. ואני באה עם הטקסט. עכשיו, אני לומדת את הטקסט בצורה אובססיבית. זה אומר שהנגנים שלי צריכים להיות הפרטנר שלי ולראות שאני עושה נכון. זה אומר שנהג מונית צריך להיות כזה. פועל שבא לתקן לי את משהו בבית. כולם מגויסים ללמוד את הטקסט, כי אני כל כך לא בן אדם של מסודר, שזה, אני כאילו מרגישה שאני צריכה להיות מעבר, להשתדל, כאילו. וזה כיף גם להגשים דברים שאני יודעת שאני לא טובה בהם. אז תקריא את הפורקס החדשה, קרתה עכשיו, בחזרה... אתמול. חזרות להאמין יום יבוא. אתמול זה היה שלשום. שלשום, נכון. אז זהו, האנסמבל עשה חזרות. אני סיימתי, אבל ישבתי איתם בעיגול. כן. ואמרתי, אוקיי, הם גם, אתה צריך לראות מה זה, שחקנים, הם מביאים את הסנדוויצ'ים הכי טובים. הם מביאים סנדוויצ'ים של פועלים. לחם, אני אוהבת לראות את זה. לחם עם גבינה וחתיכת ירק כזה וזה. עכשיו, אני אמרתי, אני לא הולך לעשות סנדוויצ'ים. הוצאתי קופסה, אגב, יש לי, אני נורא אוהבת לקנות קופסאות, בלי קשר למה שיש בפנים. טאפרוור, כאילו. לא, לא, קופסאות שיש בהם שימורים. אני נורא אוהבת קופסאות שימורים, ואחרי זה לפעמים אני שומרת אותם. וואלה. בקיצור, הייתי באיזה סופר בחול, קניתי כמה קופסאות בתוך קופסה יפה, מרחתי את זה על הסנדוויץ', התברר לי אחרי זה... אולי זה קורה ש... אוכל? לא, לא. שזה אוכל, שזה אוכל לחתולים. אוי, בבוא. אוכל לחתולים הרי זה בא ככה. אז מרחתי את זה עם פלפל, פלפל צ'ומה של הטריפוליטאי. לא. ואז קצת נחנקתי מזה, כמו שראיתם, ו... וואו. אומייגאד. אני חושבת שמיצינו את העניין. כן. זה לא פעם ראשונה שקורה לי. אוכל לחיות הוא בקופסאות נורא נורא יפות, ופשוט לא ראיתי שהיה ציור של חתול קטן על ה... איי, איי, איי.